אז אני אישה, עובדת סוציאלית, נכדה לניצולי שואה, עולה מברית המועצות, דוברת רוסית, נשואה ליליד הארץ עם שורשים עיראקיים, ימנית ציונית ליברלית שחיה בנגב. זה המקום הזה שנזכרים בו לצרכים אלקטורליים ושוכחים ממנו מיד לאחר הבחירות. לא ראיתי שעון רולקס מקרוב מימיי, ולעולם לא נהגתי במרצדס כמו כל חבריי, קולגות עובדי מערך בריאות הנפש, שהקדישו את חייהם לעזרה לאנשים סובלים. לא בדיוק אליטה, ולא בדיוק ישראל השנייה. אני חושבת לעצמי, לאיזו ישראל להשתייך? האם השארת לי אחת, ביבי? לי ולשכמותי שעובדים מגיל 15 בספונג'ה כדי לעזור להורים שמשלמים מיסים במשכנתה, שמתנדבים ועובדים ומגדלים ילדים שעוד רגע יאלצו לסכן את חייהם עבור המדינה. איזה ישראל אנחנו, ביבי? אני כועסת כי אתה הורס לי, אתה הורס אותנו, אתה גורם לכולנו לשנוא אחד את השני מבלי לדעת למה. הכל כי אתה אוהב את עצמך יותר ממה שאתה אוהב את המדינה. אסור שמנהיג ישים את עצמו קודם, ואתה שמת את עצמך קודם ואותנו השארת מאחור. אני כועסת כי אנחנו מממנים לך את מלבושי היוקרתיים של אשתך כשאנחנו בקושי סוגרים את החודש. בושה! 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 כי אנחנו מממנים לך שני מעונות כאשר אנחנו לא עומדים בתשלומי המשכנתא על הבית שלנו. בושה! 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 אני כועסת כי בגללך העם מפולג, מפורק, מחולק לשניים, כי אח שונא את אחיו בלי סיבה. אני כועסת עליך כי עיוורת חלק מהעם שלי, כי הם רואים אור לבן במקום מציאות שחורה כמו בספרו של סרמאגו. כי גרמת לחצי מהעם לשנוא מבלי להבין מדוע. שנאה כזאת שזרעת בעם לא פגשתי מילדותי כשגרתי במדינה אנטישמית. עליתי לארץ שלי, לארץ המובטחת, כדי לחיות פה בין אחים ואחיות. הגשמתי את החלון הציוני, נשקתי את האדמה. רק השנה הגיעו לבאר שבע 2,700 עולות ועולים חדשים מברית המועצות לשעבר, שברחו מתופת המלחמה וחלמו להגיע למדינה דמוקרטית וחופשית. חלקם נמצאים כאן ואני גאה בזה. עולים שהגיעו לבנות כאן בית, והממשלה הזאת השאירה אותם ללא אולפן וללא דמי סיוע לשכר דירה. עולים שאתם קוראים להם גויים וערב רב. אז לטובת אחיי ואחיותיי שלא זכו עדיין ללמוד את השפה העברית, על אף רצון להשתלב, אגיד כמה מילים בשפת האם שלנו, ברשותכם. Дорогие репатрианты, наши братья и сестры, мы не дадим забрать у нас мечту жить в нашей свободной стране. Это наша страна, это наш дом, это наш Израиль. Мы будем бороться за будущее наших детей, и мы победим. Зот амедина шел кулану, зот амедина шели. Не это Биби, не это, что ты как ли это холом, не это, что ты как ли это медина шели. מי אתה שתיקח לי את הזכויות לכבוד ושוויון? מי אתה שתיקח לי את הזכות לצדק? מי אתה? מי אתה? אנשים ברחובות מבוהלים ומפוצלים. אתה שולט בעם שלך בעזרת הכלי הכי חזק, הפחד. הפחד הוא זה שאפשר לך ולחבריך לנצח בבחירות, ופחד הוא זה שמאפשר לך להרוס אותנו. בכמעט שני עשורים של עבודה מקצועית שלי עם נפגעי חרדה וטראומה, למדתי כי הדרך הכי נכונה לטפל בפחד ומודעות. שומע ביבי? אתה לא תצליח לעבר את כולם לנצח. אנשים לאט לאט מתפתחים ומרימים ראש. לא נערוז מזוודות, ולא נברח, ולא נקפא במקום. אנחנו נלחם, כי אין לנו ארץ אחרת. לא תיקח לנו את תקוותנו.
לא תכתיב לנו איך לחיות את חיינו, איך לחנך את בנינו ובנותינו, לא תגרום לנו לשנוא את אחינו. ניאבק על זכותנו להיות עם חופשי בארצנו. די להפקרות, נחזיר את השפיות. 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 תודה רבה, ספזים לבן שואל. נחזיר את השפיות, תודה.